בחרנו בצור יצחק כי רצינו יישוב קהילתי שהוא גדל ומתפתח, שיוכל להתאים למשפחה שלנו. באנו מהעיר, רצינו את הטבע, להרגיש שאנחנו לא בעיר. התחושה היא באמת תחושה של מושב. אנחנו משפחה הייטקיסטית, גם בעלי וגם אני עובדים מאוד מאוד קשה. היה חשוב לנו שתהיה לנו חיי קהילה, שנמצא מקום נעים ונוח לילדים שלנו, שיוכלו ליהנות מחיי חברה, ולכן בחרנו לגור במרום השרון. יש פה שקט מדהים, השכנים מדהימים. האווירה פה בשכונה שלנו היא כמו בבית. זאת אומרת, איפה שצריך תמיד יש למי לפנות, עוזרים אחד לשני בשמחה, אני יכולה לסמוך על השכנים שלי. מרבית הדברים נעשים ביישוב. זאת אומרת, יש פה מכולת, יש פה בית מרקחת אם צריך, אנחנו הולכים ברגל לדברים, אנחנו לא חייבים לנסוע באוטו לכל מקום. כמעט כל הזמן אני מוצאת את עצמי ביישוב, כי אני מוקפת בסופר, הכל יש לי פה. חברים יש לנו המון, לילדים שלי יש המון חברים, לי יש המון חברות. זה נורא כיף כי הם יכולים ללכת ברגל. זאת אומרת, הבן שלי הולך לחבר שלו ברגל, אני לא חייבת להסיע אותו. אני מאוד מרוצה שבחרתי בפרויקט הזה. זה הפרויקט הכי טוב בעיניי שיש כאן. גם כשנוסעים על הכביש רואים את זה. אני חושבת שהשכונה של מרום השרון היא יפהפייה. זאת אומרת, הבתים מהממים, זאת אומרת, גם הדירות, גם הקוטג'ים מאוד מאוד יפים. אני מרגישה שהגעתי הביתה.